ערב טוב לכולם, מה קורה? יופי. מקווה שנוח לכם וטוב, בעזרת השם. יש גמרא, הגמרא מסכת עירובין, דנה בדבר מעניין. האם נוח לו לאדם שנברא או לא? זה הנידון שמה. האם נוח לאדם שנברא או לא? שם יש צד להגיד, לא, עדיף שהוא לא היה בא לעולם. צד שני, נוח לו שהוא בא לעולם. נמנו וגמרו, מה המסקנה? תכלס, היה שווה לבוא לפה או לא? עונה הגמרא, לא היה שווה. לא כדאי. נוח לו שלא נברא. עדיף שהיית נשאר למעלה, עזב אותך. עכשיו, מה הדיון? מה זה? כאילו שאלו אותנו בינינו. מה? אז מה נידון? מסבירים המפרשים שיש פה משהו עמוק. והנידון הוא כזה. מה טבעו של האדם? טוב או רע? מה נטייתו הטבעית? רגע, שנייה, לא שאלתי אתכם. אני... זה שאלות כאילו שאני זורק חלל האוויר על מנת לענות עליהן. האם נטייתו היא טובה או לא טובה? האם נטייתו היא לזריזות או לעצלות? מה, עם מי אנחנו מתעסקים פה? עם חומר טוב שיש לו פוטנציאל? לא, תאמין, עזב אותך, עדיף שלא נברא בכלל. כי אנחנו עם הבן אדם הזה, מה שנקרא, ממשיכים לכל החיים. לא רק איתו, עם כל המסביב. היה פעם איזו אישה אחת אמרה לבעלה, תגיד לי, שמעתי שעל פי הקבלה, אז הבעל לא יהיה עם אשתו בגן עדן. זה נכון? אמרה, מאמי, אם זה היה ככה, אחרת איך זה היה גן עדן? כאילו, אם היא הייתה איתו. סתם, חס ושלום. לא, אבל הם כן נהיו ביחד. אז תעבוד על זה שיהיה נחמד פה, אחרת אתה נתקע עם זה כל החיים. אבל... בסדר שאנחנו נדבר על זה קצת, איך להתמודד עם אנשים שמעצבנים אותנו. נלמד היום קצת איך להתמודד עם אנשים שמעצבנים אותנו, כי שוב, מן הסתם לכם אין כאלה בכלל, ברוך השם. אתם מלבלבים כל היום. אבל יש אנשים ש... בעל כוחך, אתה צריך להתמודד איתם. אז נלמד בלי נדר קצת איך להתמודד עם האנשים הללו. אומרת הגמרא שטבעו של האדם הוא שלילי. מה הכוונה הוא שלילי? אני אסביר. מחקרים מראים דבר מעניין. בוא נגיד שרמת העושר של הבן אדם היא 7, סתם כדוגמה. הראה לו אירוע משמח. לא מדבר על משהו גרנדיוזי עכשיו, משהו חמוד כזה, מקפיץ לו את רמת העושר עכשיו למעלה. כמה זמן היא תשאר למעלה? מחקרים מראים כמה שעות. כעבור כמה שעות, אדם חוזר חזרה לדרגתו הרגילה, זה במקרה של שמחה. מה קורה עם דרגתו 7 למשל? והוא חווה חוויה שלילית. שוב, גם לא מדבר על משהו גרנדיוזי שריסק אותו, אבל משהו שלא היה נעים, אוקיי? מישהו העיר לו בעבודה, נכשל באיזה מבחן, או קרה איזה משהו. פוף, צונח למטה. אבל בניגוד לדבר השמח שתוך מספר שעות הוא חזר לדרגתו, בדיכאון הוא יורד למטה, ופה הוא נשאר. יום, יומיים. אפילו אם קורה משהו משמח באמצע, זה כאילו קופץ קצת. פוף, עוד פעם. זה לא מרים אותו חזרה. אז המחקרים מראים באמת שטבעו של האדם הוא למטה. ואם אני רוצה להיות מאושר, זריז, פרודוקטיבי, אני אהיה חייב להשקיע מאמץ. מעצמי אני אתקע. אדם חייב להשקיע מאמץ. גם אם הוא מרגיש תקוע, השאלה היא האם הוא באמת תקוע, או רק מרגיש ככה. אז אחד אמר לחבר שלו, אל תשאל, התקעתי במעלית, 10 דקות, נפל לחשמל, נתקעתי 10 דקות במעלית. אמר לו החבר שלו, תגיד לי, אתה בר מזל. אני נתקעתי במדרגות העולות ויורדות, 3.5 שעה בגלל שנפל לחשמל. תלך, כאילו, מלא במעלית, תאמין, תתקדם. אדם לפעמים מרגיש תקוע בחיים, לא שהוא באמת תקוע, רק מה, דורש מאמץ. אני אקרא לכם את הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, אחד מגדולי המקובלים, לפני 250 שנה, הוא כותב בספר שלו מסילת ישרים כך, ותראה, כי טבע האדם כבד מאוד. טבע האדם כבד מאוד. כי אפרוריות החומר הגס, הוא עשוי ממנו. זאת אומרת, אדם מאפר, באת אל אפרת שוב. כך אפר, הוא לא נראה לי הכי דבר הכי מלבלב בעולם. או כליל וזורם. על כן לא יחפוץ האדם בתורח ומלאכה. אדם מטבעו, לא יחפוץ בתורח ומלאכה. האדם הוא לא נמלה, לכן שלמה המלך אומר לו, לך אל הנמלה, הצל. תראה נמלה, כל הזמן, הולכת, מה, מריחה, מחושים ככה.
לא, אתה נמלה בדיכרון, הולך לבד, משעמם לי, תאמין לי. ואם אתה תראה אחת כזאת, היא כאילו, זהו, היא בדרך למעלה. בדרך כלל הם עלות, כאילו, וואי, יאללה, קדימה, אחי, איפה, בואו נחפש משהו לעשות. מה? לאן את רצה, אחותי? מה מחכה לך בינינו? מה? אז להבדיל, זה מה שאומר שלמה המלך, לך למעלה הצל, תראה, לאן היא רצה ומה היא חיה ותראה איך היא רצה. אתה, יש לך פוטנציאל, ממי, זוז, זוז. אז מה הרב פה? שלא יחפוץ האדם בתוך ומלאכה. ומי שרוצה לזכות, אם זה בחר רוחנית או בחר גשמית, צריך שיתגבר נגד טבעו עצמו. אתה חייב ללכת ללמוד, לעבוד נגד הטבע שלך. והתגבר והזדרז, שני דברים. גם להתגבר, זאת אומרת, יש פה איזה מכשול, שזה לא יבוא לי בקלות, וכדי להשתנות, זה לא מספיק שיהיה לי ידע. בסדר, אני שמעתי הרבה הרצאות וכדומה, כי מאוד חשוב איך מנגישים לי את הידע. סתם תדעו, יש המון המון עבודה בפסיכולוגיה, כיצד מנגישים ידע, אם זה בפרסומות וכדומה. סתם כדוגמה, דיברו עכשיו החורף, היה... בארצות הברית זה יותר מצוי. יש סדקים, אצלם כל הבתים זה מעץ רובם. אז יש סדקים בחלונות, והאנרגיה, החום בורח. אז רצו עם פרסומת שלמה, שתדעו לכם, יש לכם חריצים, והאנרגיה בורחת, 20% מהאנרגיה מתבזבזת, סתם חשמל, סתם אנרגיה, תסתמו את זה. אנשים כאילו, גילו שכאשר הם חשת לבן אדם, למשל, במקום להגיד לו, תסתום את החריצים שלך, מחקרים מראים שיש בערך 18 חריצים בבית, אז הראו לו את זה ככדורסל. אתה רואה, זה החור שיש לך בבית, כדורסל. אז כדורסל, חכה, כן, נסתום את זה. כשהמחישו לבן אדם, פתאום זה נהיה לו משהו הרבה יותר קרוב ונגיש, ואז הוא השתנה. זאת אומרת, לא מספיק רק הידע. תדע לך, מדבזת אנרגיה. לא, צריך עוד משהו שימחיש לי את זה. יגרום לי תזוזה. מחקרים מראים למשל שגם מה אדם אוהב לשמוע יותר, מה שהוא מרוויח או מה שהוא עלול להפסיד. מה יניע אותו יותר? ברגע שהוא ישמע שהוא הולך להפסיד, הוא יזוז יותר מהר. אם אתה מספר לי מה אני מרוויח, בסדר, לא בא לי. או בסדר, אין לי כוח עכשיו. או אני הייתי אדם דתי, מה שמגיע לי אני אקבל. אבל אם אתה שומע מפסיד, שנייה. לכן יראו את זה על טפטופים של מים. אדם תחטף לו מים. אתה יודע, טיפות של מים. בשירותים נוזל לו קצת, אז זה, בסדר. אז הוא פרסומת, שאתה רוצה לראות כמה אתה מטפטף, אתה לא עוזב את זה, תוך איקס זמן יהיה לך בריכת שחייה שמזבזת. אז זה יורד לך בחשבון, בריכת שחייה, חכה שנייה. בוא נשתנה. אדם מאוד נגרר אחרי החברה שלו, למשל. הראו את זה על נגני רחוב. נגן רחוב פורס את הכלי של הכינור שלו, אני לא יודע של מה, ומחכה שיזרקו לו. אז אם שמתם להם, הם שמים כבר כמה שקלים בפנים, או כמה דולרים, או מה שהם שמים, שמים כבר בפנים. ואז זה מגביר את הרצון, כאילו, אוקיי, פתרמו לו, אז יאללה, גם אני. אבל אם היו יודעים יותר מזה, אם הקבצן הזה היה מבקש מחבר שלו מדי פעם לבוא ולשים, שאני, אם אתה תראה מישהו אחר שם, זה יגרום לך הרבה יותר לעשות את זה. איזה מה שאתה רואה מישהו אחר עושה, טוב, אז גם אני. אני רואה את זה אצלנו בבית כנסת, למשל, מגיע כאילו, מישהו לקבץ כאילו, אז אתה כאילו... אתה מתפלל שלא יבוא אליך. סתם, חס ושלום, זה לא יפה. אני זוכר, אני שמעתי את זה פעם אחת ממישהו בארצות הברית, שהוא היה באיזה מול. אז הוא חיכה לאשתו שתצא מהמול, והגיע בדיוק איזה הומלס כזה. הוא התקרב אליו. עכשיו, הוא לא היה לוקח להומלס הזה עכשיו. לא, עזב אותי, כאילו, לא בא לי עכשיו לשחרר לו משהו. לא בא לי, עזוב אותי. וההומלס התקרב ונעמד ידו, לא דיבר. ואז בשלב מסוים, אותו בן אדם שאל את ההומלס, אתה רוצה משהו? ואז אותו הומלס זרק לו משפט, אמר, שנחקק לו לכל החיים. שאומר לו, אתה רוצה משהו? אז הוא ענה לו באנגלית, don't we all want? לא כולנו רוצים משהו? זה עשה לו לגרום לחשוב משהו, אתה יודע, כל אחד מאיתנו הרי רוצה משהו. כל אחד מאיתנו הוא עני, עם עין, במשהו. אדם צריך את אשתו, אישה צריכה את בעלה, ילדים צריכים אותנו, השכן, לא יודע. כל אחד מאיתנו נזקק ברמה מסוימת. אז האבא אחד שאל את הבן שלו, למה הבאת כזה ציון נמור במבחן? אז הוא אומר, בגלל היעדרות. הוא אומר, מה היעדרות? לא היית במבחן? הוא אומר, לא, זה שאני מעתיק ממנו לא היה. זאת אומרת, יש בחינה מסוימת של... אנחנו תלותיים, כל אחד מאיתנו, הוא נזקק. בקיצור,
אז כשאתה רואה מישהו אחר תורם, גם אתה תתרום. לכן עשו את המחקר הזה על בתי מלון. במתי מלון, לא יודעים אתם זוכרים, אבל נגיד, יש לך שלט כזה באמבטיה, נא לא לבזבז סתם מגבות, כי ביום אנחנו עושים 1,000 מגבות, וזה וזה מלא מים ומלא בזבוז ומלא כזה, אז תחסוך מגבות. כשבדקו, ובמקום לכתוב כמה אנחנו מבזבזים, בסדר, בעיה של המלון, גם ככה מרוויחים הרבה כסף. אתה לא מרגיש כאילו, אני אעזור להם. אבל ברגע שכתבו 60% מהאנשים שהיו פה במלון, שמרו על המגבות שלהם, אז אתה אומר, 60% שמרו? טוב, אז גם אני. כשאתה שומע עוד אנשים עשו את זה, זאת אומרת, כדי להשתנות, אני חייב להתגבר על משהו, משהו שהוא הטבע שלי הוא לא להתגבר. להתגבר ולהזדרז. שאם הוא מניח עצמו ביד כבדותו, אם אתה תשאיר את עצמך ככה, איך שאתה, ודאי הוא שלא יצליח. אומר הרב פה במשפט חזק, מפחיד אפילו, ודאי שלא יצליח, תבחר מה שאתה רוצה בחיים, מה שאתה רוצה, אתה לא תצליח. אם אתה לא תשקיע, אם לא תתאמץ, אם לא תעבוד, בוודאי שלא יצליח. אז כיוון שהנטייה שלנו היא לדיכאון, אז אני רק רוצה להוסיף עליה קצת, בסדר? כי בדרך כלל כל ההרצאות זה תהיה בשמחה, סבבה וזה. אז אני רוצה עכשיו ההפך. אני אתן כמה סגולות להיות בעצבות בעזרת השם. ומי שיגיד לי הרב, אני לא צריך הרצאה על זה, תמיד אפשר להשתפר, בעזרת השם. סגולה הראשונה להיות בעצבות, תהיו תקועים בעבר שלכם. מי שיהיה תקוע בעבר, איך עשיתי, למה עשיתי, אם רק הייתי, מעולה. שם תתקע. סוכר. למה? למה אדם יהיה דיכאוני אם הוא יהיה תקוע בעבר שלו? מה מתסכל אותנו ביותר? חוסר אונים. ברגע שאני לא יכול לשנות את המצב שלי, ולא טוב לי במצב הזה, אני מתוסכל. לכן לפני פורים יש פרשה שנקראת פרשת זכור, זכור את אשר עשה לך עמלק. פורים זה זמן של שמחה. עמלק, המושג, המילה עמלק, העם הזה, הגימטריה שלו, השווי המילולי, השווי המספרי של המילה עמלק, זה אותו שווי של המילה ספק. לכן יש משפט בחז"ל, אין שמחה כהתרת הספקות. אדם שיש לו ספק, עשיתי טוב, לא עשיתי טוב, או אם עשיתי לא טוב, כל שכן, חבל. זה אוכל אותו, תהיה תקוע בעבר, נהדר. אני עורך שיפוצים בבית, כבר הרבה זמן. מה זה? מאחל כולה מי שרוצה. סגולה לעצבות? בבקשה, שיפוצים. אני אומר לך, זה כמו, לא יודע, אין לי מה להשוות את זה אפילו. כמעט כמו ניסויים. סתם, לא, מה כאן, אתה יודע איפה אתה מתחיל? אתה לא יודע לאן זה לוקח אותך, אח שלי. אתה לא יודע. ולמה אני אומר לכם את זה? כי הלכנו לבחור לאמבטיה, מרצפות. כאילו, קרמיקה לאמבטיה. קיצר, עכשיו אני לא, אני אומר את האמת, כאילו, אכפת לי, אבל לא כל כך אכפת לי. לא, כאילו, בסדר. עכשיו, בינינו גם ככה אני יודע, שאם אני אראה משהו יפה, ואשתי תגיד לי, אני לא אוהבת את זה, אז זה נשמע בקולה, הרי, נכון? אז גם ככה אני כמה שהיא רוצה, אז מה אני צריך ללכת איתה בכלל? כאילו, שמע, מה צריך אותי? גם ככה מה שהיא תרצה, אז נו, מה? אז אני כאילו יותר בא מבחינת פיקוח על המחירים. כאילו, אני הוועדת ל... אתה יודע, חיסכון האזרח. בקיצור, אני מגיע לחנות קרמיקה, ואנחנו רואים שם קרמיקה, וחמודה, בסדר? בוא נגדיר את זה ככה, חמודה. אבל אשתי בקטע פרקטי, אני לא מתחילה להסתובב כל העולם. לא, לא, לא. תמיד יש עוד חנות, אני, די, מה שנורא חמוד אני לוקחת. ואני זרמתי, סבבה. חסוך לי זמן, כסף, סבבה. בואו נסגור את העסק הזה, נראה חמוד, לקחנו. לקחנו את זה, והיינו שמחים בזה, שמחים. יומיים אחרי זה, היינו צריכים ללכת לחנות אחרת כדי לקחת משהו אחר. ופתאום ראינו קרמיקה. התחלנו לבכות. יואו, זה מושלם, זה מושלם. עכשיו, אני הייתי בדממה, ואני רואה את אשתי מתלהבת, והיא אומרת לי, גם אתה מתלהב? אז אני, כאילו... כמה זה עולה? ואז התחלנו, עכשיו, נכנסתי לבלבול, אני אומר, מה אני עושה עכשיו? לא, תשמע, זה אמבטיה, אתה לא מחליף כל יומיים. זה לכל החיים אתה נתקע עכשיו עם הדבר הזה. אתה יודע, זו הרגשה קשה שכל החיים אתה יודע, יש משהו יותר טוב? וזה היה בהישג ידך, זה היה פה, בידיים, בידיים. יומיים הבדילו בין לבין. ואני כבר לא יודע מה לעשות, וכאילו... מה עושים עכשיו? למה ראיתי את זה? אתה מבין?
ואז אני כבר לא יודע, ועכשיו הרצף כבר התחיל לעבוד. כבר התחיל לעבוד, חצי המבטה כבר הוא עשה. ואני אומר, טוב, יאללה, כפרה לכסף, כפרה לכסף, וכאשר שניהם מרוצים, שניהם מרוצים. ואני מתחיל לחשוב, כאילו, כמה זה יעלה לי עכשיו, גם לא יקחו את זה חזרה את הזה, זמן, יזרוק את זה סתם. אולי אני ארצף איזה בת של שכנים, אני לא יודע מה אני אעשה. לא. מה אני עושה? אני קשה לקבלן, תקשיב, תעצור את הרצף, תעצור את הרצף, תן לנו להחליט, שנייה. ואז החלטנו? נו? נדע בהרצאה הבאה. סתם, סתם. השארנו את מה שהיה. ואני אומר לכם, זה היה מה זה הרגשה טובה אחרי זה? הרגשתי, וואלה, שיחקתי אותה. כל הכבוד לי. איזה מסתפק במועט. ואני אומר לך, אני לא אכפת לי לעבור עכשיו ליד הקרמיקה ההיא, ואני לא מסתכל עליה אפילו. יאללה, מיד בכלל. כבר אמרתי לכם שזו נקודה מאוד חשובה להמון דברים בחיים. זה נכון לגבי זוגיות. אמרתי לכם שפעם זוגיות הרי זה כמו מסעדה, אתה מזמין מה שאתה רוצה, ואחרי שאתה רואה מה שהחבר שלך הזמין, אתה מצטער שלא הזמנת גם אתה את זה. חס ושלום, אבל... תמיד, תמיד, יהיה משהו טוב יותר. אתה קונה רכב, אתה התקבלת לעבודה, בחרת או בחרת איזה פקולטה ללימודים, לא משנה מה. בחרת עד שאתה תראה משהו יותר טוב. ולכן מי שרוצה סגולה לעצבות, תישאר אחורה. תישאר בעבר, למה החלטתי את זה, חבל שלא הלכתי לבדוק יותר מקומות, איזה טיפש אני, הקשבתי להוא, הקשבתי להי, מצוין. אז אם אתה רוצה להיות בעצבות, תתעקע בעבר. תאשים את עצמך, זה גם טוב. אתה לא בסדר, אתה דפוק, מה אתה, אין לך שכל, אתה לא לומד מטעויות, נהדר, גם כן טוב. אם רוצים להגביר קצת העצבות, אז תאשים גם אחרים, זה הכי טוב. אם היה לי הקוראים אחרים, אם רק היה לי יותר שכל, אם לא הייתי מתייעץ עם ההוא, מצוין, זה גם כן טוב. ככל שאתה יותר תקוע בעבר, תבדוק. אך, העצבות, טוב, תלטף אותך. יפה. עכשיו, כדי לסגור את התמונה, אם מישהו גם מה שרוצה, אפשר להיות גם תקוע בעתיד, זה גם טוב. למרות שבעתיד יותר קשה. כי בעתיד הרבה ממך, לא, אבל הרב, צריך שאיפות. צריך כאילו לרצות, אתה יודע, תחשוב טוב, יהיה טוב. בעתיד אני מתכוון ככה, אם אתה חושב, אם רק אז, זאת אומרת, אם רק יהיה לי אז, אם רק משהו נעלם, אז אני אהיה מאושר, גם כן טוב. כי האכזבות יגמרו אותך. למשל, אם רק, יש פה הרבה רווקים רווקות, אם אני רק אתחתן, אז. אם רק יהיה לי כסף, אז. אם רק אני, יהיה לי בית, אז. הרי דיברנו על זה כבר, זה ממש לא נכון. למה? אם אני רק אתחתן, אז. אז מה? בוא, אז מה? בוא תבדוק מי שכן עשוי. אל תלך רחוק, לא, אצל אמא שלך תבדוק. לא תלך אצל חבר שהתחתן עכשיו ועדיין שקר, לא יודע מה, מסומם ממה שהיא השקטה אותו. מישהו פעם אמר, אתה יודע מה זה אישה אמיתית? אתה יודע מה זה אישה אמיתית? זה אישה שגורמת לבעלה לשכוח מכל אנשים שבעולם. ומה זה גבר אמיתי? אחד שמוצא אישה כזאת. זאת השם, זאת השם, שנזכה. אבל מבחינתנו, אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. אם אתה חושב שמשהו מסוים יגרום לך אושר, אז זה נכון, תזכור את הקו הראשון, ברור שזה יקפיץ אותך. מה חסר לך? כסף? בוא תראה, אנשים יש להם כסף, הם כן מאושרים? מה זה קשור? אני השבוע הייתי בהרצאה בסביון. סביון. נותן לך הרגשה שמי שגר שם הוא באיזה רקיע שבי גר, לא? מה, אני כזו וילה, אתה אומר לעצמך, רק נוף השבוע שם אני מרגיש אחרת לגמרי, בריאות בכל הגוף. בקיצור, ודאי שאדם שגר בסביון בלי לפגוע, כן, יש לי חברים טובים אפילו שם, שכן ירבו בסדר השם. סתם, זה... בינינו, בלי לפגוע, אבל הם לא יותר מאושרים מאדם שגר במקומות אחרים. בלול. יהיה לך בית, נו, מי שיש לו בית הוא כן מאושר. אם אתה חי בהרגשה עם אז, ואתה תקוע שם, עכשיו לא טוב לי, אבל אז, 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 גם כן, שכח מאושר. אתה רוצה עוד סגולה לאושר? אל תזוז. אל תזוז, תקשיבו טוב. מי שרוצה בדיכאון, אל תזוז. מה הכוונה? תדמיין את עצמך עצוב. איך אתה נראה? אני אראה לך? ככה. פחות או יותר. עכשיו, אם שאתה יושב ככה, זה מראה שאתה עצוב. כי הפנימיות משפיעה על החיצוניות. מחקרים מראים שזה בדיוק גם ההפך. אם אתה תשב ככה, לאט לאט נמאס לך מהחיים. אין לי כוח לאף אחד, בא לי לבכות. הבנת?
הגוף שלך משפיע על הפנימיות שלך. באותה מידה גם ההפך. ממילא, מחקרים מראים שהיום אדם שעובד בהייטק, או בכלל, אנשים איזה, יושבים מול מסך בערך 8 שעות ביום לפעמים אפילו. עכשיו, איך אתה יושב מול מחשב? שיא האושר. אתה... זהו, אתה... קיק של החיים אתה. מול מחשב, מול טלוויזיה, גם האייפון, אתה לא מחזיק אותו רק ככה. אולי בסלפי, אבל אתה לא כל כך מצטלם. אתה כל כך ככה. מגדיל. כמו נתנועות כאלה. אם אני אביא אחד מלפני 20 שנה אפילו, מה הוא עושה? טוב, לא משנה. אבל מבחינתנו, אל תזוז, גם כן סגולה לעצבות, רק אל תלך. ללכת זה מסוכן. מי שהולך, נהיה מאושר. ככה מחקרים מראים. מי שהליכה 25 דקות, 3 פעמים בשבוע, שווה ערך מבחינת אפקטיביות לכדורי אנטי-דיכאון קלים. אדם שסובל מדיכאון קל אפילו. כל מיני כדורים כאלה שאתה יודע, שחצי מהעולם מכיר אותם. הליכה 3 פעמים בשבוע, תצא, תלך, תזיז את עצמך. אין לך זמן, אפילו תעשה קצת ככה בבית. מתיחות. אם אתה ממש להרגיש סבבה, אני אגיד בשביל נקבה, כי אצלך זה לא... תדלג. אצל גברים זה לא חזקים בקטע הזה. תדלגי קצת. תדלגי בבית, מחקרים מראים, דידו. עשה לך את היום. אתה רוצה להיות בדיכאון? אל תזוז. אל תזוז, שב, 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 אל תדלג לי וכלום. זאת אומרת, אנחנו בצורה טבעית, אם לא נזוז, ולא נזוז זה רק משל. אם לא תזוז, אתה תהיה בעצבות. ולא לזוז זה לא רק פיזית, ברור שגם פיזית. המשל של הפיזי זה בעצם משל על משהו פנימי, משהו רוחני. תזיז את עצמך. אתה חייב להזיז את עצמך. ובאמת, זו העבודה שלנו, רק לפעמים אדם מרגיש, הנה, אני מזיז את עצמי, אני משתדל ואני לא רואה תוצאות. ישנו בן אדם, שמספר לו בתנ״ך, בתורה, בשם בצלאל. הוא זה שבנה את המשכן. כשעם ישראל היה במדבר, הם בנו משכן. בורא עולם ציווה אותם לבנות משכן, וזה... זו אחת הפקה. זו הפקה ארכיטקטונית, זו הפקה אדריכלית, שהם לא הכירו, הם היו במצרים, אין לאף אחד שם ניסיון. במקרה הטוב, אולי יודעים לבנות פירמידות, אבל לא בקטע של משכן, עם אורות ועם כל מיני דברים, כאילו, או, הפקה כזאת שרק, בואו נקרא לזה, מישהו גאון, או עם השראה אלוקית, יוכל לעשות את זה. חז"ל מספרים שמי שבנה את זה בפועל, תכלס, שורה תחתונה, זה בחור בן 13. בשם בצלאל בן אורי בן חור. הוא זכה לזה. שתי סיבות למה הוא זכה. סיבה אחת, אומר הפסוק, נשאו ליבו. מה זה נשאו ליבו? הוא קפץ למים. הוא בא בקטע, אני מנסה. אני מנסה! כל אחד מאיתנו, מישהו פעם סיפר, אחד קנה ורד. הוא שמע שוורד זה פרח מאוד יפה, עם ריח מדהים, יש מי ורדים אפילו, הצבע האדום החזק, העוצמתי שלו, מקרין אווירה אחרת, שדה של ורדים, או לא יודע, שיח ורדים, יכול ריח מדהים גם נהדר. קנה ורד והתחיל לטפל בו, להשקיע אותו, להשקות אותו. הוורד צמח, מי שמכיר ורד, בהתחלה הוא סתם עץ כזה, ממש לא יפה, אין לו שום כלום אפילו. והוא גדל ופתאום התחיל להוציא לו קוצים אפילו. קוצים וקשה כזה מעץ. עזב אותו, התייאש ממנו. שלום על ישראל. זה ממש לפני הפריחה. גם אנחנו קצת אנשים כאלה. כל בן אדם יש לו גם קוצים וגם פרחים. בכל אדם בעולם. התפקיד שלנו כבני אדם זה בראש ובראשונה למצוא את הפרחים אצל עצמנו. וכמו שפרח הוא בא להועיל לאחרים הרי. לא בהכרח מועיל לעצמו. גם אולי כזה שחרקים יבואו ולא יודע מה. אבל פרח בעיקרו הוא לאחרים, הריח שלו לאחרים, הצבע שלו לאחרים. יש לך דברים טובים אצלך. אם אני אומר לך עוד פעם, רוצים סגולה אחרונה, אבל לדיכאון, תהיה עסוק רק בעצמך. ככל שתהיה עסוק בעצמך, גם דיכאון, דיכאון. אנשים שרוצים לצאת מעצמם יהיו הרבה יותר מאושרים. אחת הסגולות שנותנים באמת לאנשים שבדיכאון, תעשה משהו, תתנדב, צא, תהיה עם אנשים, תשאר סביבך אנשים, אל תהיה קומה בבית, אל תיסגר. אתה תראה שאדם בדיכאון בדרך כלל מסתגר בבית, הוא לא רוצה לראות אנשים, הוא מפחד מאנשים אפילו, הם מאיימים עליו, או לא משנה, דורשים ממנו דברים, אז הוא מעדיף, אתה יודע, עם עצמו. זה גם כן מפיל את האדם לעצבות. כל אחד מאיתנו הוא כמו הוורד הזה. יש בך פרחים יפים מצד אחד, מצד שני, תעזור לאחרים לראות את הפרחים אצל עצמם. אני אומר את זה מכיוון ש... יש פסיכולוג בשם קרל דווייק. היא עשתה מחקר בארצות הברית, היא פסיכולוגית מאוד ידועה, בפסיכולוגיה התנהגותית. היא עשתה מחקר על פאזלים.
נתן לילדים שתי קבוצות לעשות פאזלים. חלק מהילדים, זה היה פאזלים קשים מאוד, חלק מהילדים שהצליחו, אז היא עודדה אותם, וואו, איזה חכמים אתם. אתם בטח, מה זה חכם בפאזלים? קבוצה שנייה היא עודדה אותם, משפט אחר. וואו, זה בטח היה לך, מה זה קשה? כל הכבוד לך. שני משפטים מאוד דומים כביכול. וואו, איזה חכם אתה. כנראה שבזכות זה הצלחת. משפט שני זה היה משהו יותר של עידוד כזה. וואו, בטח עבדת קשה, כל הכבוד לך. מה ההבדל בין שניים? המחקר הראה שברגע שאתה אומר למישהו שהוא חכם, זה משהו שהוא לא עבד עליו. זה משהו שהוא קיבל את זה כמתנה, זה built in. זה נקרא fixed mindset. זה משהו כאילו מובנה, סגור. זהו, זה או שיש לך את זה או שאין לך את זה. או שאתה גאון או שאתה לא גאון. כמה המאמץ השקעת, זה דבר נרכש. זה כל אחד יכול לעשות. המחקר הראה שאחרי שהם, קבוצה קיבלה את המשפט המעודד הזה, כביכול, וואו, כמה השקעת בזה. קבוצה שנייה קיבלה משפט, כאילו, וואו, איזה, כמה אתה חכם. נתנו להם לכל קבוצה לבחור בין שני פאזלים. פאזל קל, פאזל קשה. וגילו שהקבוצה עם ה-fixed mindset, אלה החכמים כביכול, הם בשביל את הפאזל הקל. לא היה להם כוח להתאמץ. הקבוצה השנייה שקיבלו עידוד, וואו, כמה השקעת, הם קיבלו כאילו דרייב. וואו, תן לי עוד פעם, אני מוכן, אני תביא את הקשה. הם קיבלו מוטיבציה. והניסוי השלישי היה שנתנו להם עוד פעם פאזלים דומים כמו בהתחלה, ואלה שאמרו להם, אתם חכמים, ההצלחה שלהם ירדה. אלה שאמרו להם שאתם מתאמצים וכל הכבוד, אז ההצלחה שלהם עלתה. זאת אומרת, אם אני רוצה לעודד אחרים או את עצמי, אל תיתן לי מחמאה שזהו, אתה, אני כזה. כי אז אני כזה, זה גם מלחיץ אותי. כשהתאמצתי, אני תמיד יכול לעשות את זה עוד פעם. אני אתאמץ בעזרת השם. אתה רוצה לשבח את אשתך, את בעלך. סתם להגיד לה כמה את, לא יודע מה, את מבשל טוב. בסדר, זה נחמד, זה גם יפה. אבל אם אתה תגיד לי, וואי, כמה התאמצת, אני מעריך את זה כמה התאמצת, כמה השקעת באוכל הזה, זה הרבה יותר מחזק אותי מאשר סתם, גם בשלני גם פה, יש בשלני טובה, אני לא יודע מה, כל מיני שכאלה. תן לי משהו שאני, אני, שאני עשיתי, אני עמלתי על זה, זה שלי. ולכן אדם חייב לעודד את עצמו, למצוא דברים שיעודדו, שידחפו אותי. אז בצלאל זכה לבנות המשכן, כי הוא בא, הוא היה מוכן לעשות. בוא תנסה, תזרוק את עצמך למים, תשתדל, אתה יודע, לפעמים אתה תראה שאתה תנסה במקום אחד, והקדוש ברוך הוא יעזור בכלל במקום אחר, אבל תנסה, תעשה את שלך, מצד אחד. מצד שני, בצלאל זכה למה שהוא זכה, אז דבר שיכול לגעת גם אלינו. הסבא שלו נקרא חור. בצלאל, בן אורי, בן חור. עכשיו, למה בכלל יש את המשפחולוגיה הזאת? היה צריך להגיד לי, בצלאל, מה זה? בצלאל, לא יודע מה, כהן. למה צריך את אבא שלו, סבא שלו? אז את אבא שלו חייבים, כי בלי אבא אין סבא. אבל ההיילד זה על סבא שלו. חור היה בן של מרים. מרים הייתה אחותו של משה. היא התחתנה עם כלב בן יפונה. זוכרים אותו אולי מהמרגלים, כלב, יופי, קצת היסטוריולוגיה, סבבה. הוא הבן של שניהם. הוא יצא בן חזק מאוד, בן צדיק מאוד. כאשר עם ישראל חטא בעגל, משה רבנו נמצא בהר סיני 40 יום, 40 לילה, מתעכב שם, עם ישראל, אין לו כוח להתאפק, או לפי דרגתם, חשבו שקרה לו משהו באמת. הם רוצים לעשות עגל. חושבים איך לעשות את העגל, הם מתחילים לדבר, וחור היה צדיק, חור היה בדרגת נביא, חור החליט לעשות מה שנקרא בלגן, לא ניתן להם. וכאילו התחיל לצעוק עליהם, לא, מה זה, חצופים, וככה. לא יודע, אני בשפה שלי, לא נראה לי שהוא אמר ככה, מה, לא יודע מה הוא עושה שם. לא השתתח על הרצפה, כאילו, על גופתי! לא יודע מה, הוא עשה משהו כאילו... על מנת למנוע מהם לעשות העגל, אבל כפי שכולנו מכירים את ההיסטוריה, הם עשו את העגל. אז איך קרה? תפסו את חור, ושלחו אותו. רצחו אותו, שמיחרים, זהו, כאילו, אתה עושה בלגן? אין בעיה. הוא בן אדם אחד, יש עם כל החבר'ה שם. לינץ', לכאורה, אדם שהיה מתבולל מהצד, מה עזר? סתם. עשה בלגן, קיבל מכות, נהרג, ומסו את העגל. מלט, עצרת אותה, וואלה, כל הכבוד, כל הכבוד. לא עצרת, סתם השקעת מאמץ, הביתה! הוא חזל, לא. המסירות נפש שלו הייתה בחינת זריעת זרעים. הוא לא זכה, בסדר? אבל הוא זרע זרעים. כל המשכן בתורה, הוא ניתן לעם ישראל בעקבות חטא העגל. הוא ניתן לעם ישראל כדי לחפר על חטא העגל.
לכן בפרשה של ויקל זה נקרא, פרשת ויקל זה היה אחרי יום הכיפורים, אחרי שמשה רבנו חוזר פעם נוספת מהר סיני, שאלוקי אומר לעם ישראל, סלחתי כדבריך, אני מוחה להם, תעשה לי שיעשו משכן ככפרה על העגל. אומרים חזל, אתה רואה? כל המשכן, הנכד שלו זכה לבנות את זה, בגלל שסבא שלו עשה כל מה שהוא היה יכול. אנחנו צריכים להבין שלפעמים אנחנו עושים הרבה דברים, אתה לא רואה תוצאות. אתה לא רואה תוצאות. אבל אני אקרא לכם משהו אחד, לפחות שיעודד אותנו, אבל יחכו עד הסוף. לא, כי לפעמים, לא, כי יש כאלה שקפיצו מפה מסקנות לא טובות, תכף אני אסביר מה. האדמו"ר מסוכות שוב, אומר ככה, זצ"ל. הנה כבוד אבי מורי ז"ל אמר, שאם תהיה לאדם השתוקקות לעבודת השם יתברך, אדם יש לו רצון טוב, בסדר? רק רצון. אז אי אפשר שיהיה בגיהנום. על פי היהדות יש מקומות אפלים, שם, אוקיי. איך אתה מקבל כרטיס יציאה משם? מי שהיה לו השתוקקות, השתוקקות. אי אפשר שיהיה בגיהנום. ואם יהיה שם, ערב הוא בדבר, כאילו אבא אומר, אני ערב, אני. שהתשוקה היא תוציא אותו החוצה משם כחץ. אני לקחתי את זה לעצמי, אני שומר את זה בכיס. אחרי 120, כאילו, אהה! אל תיגע בי, אל תיגע בי, אני יוצא פה כחץ. למה? אדם שלנו השתוקקות. עכשיו, ברור, בואו נהיה אמיתים עכשיו, ולכן אמרתי לא לקפוץ למסקנות. אחרי, טוב, יש לי השתוקקות, אני מסודר. איפה חגיגות? זה לא לסדר. השתוקקות זה הדבר הראשון. בכל דבר, בכל דבר, אם אתה רוצה להתחיל לזוז, אתה חייב השתוקקות. ואם תהיה לך השתוקקות גדולה, אתה תגיע בזאת השם. שוב, המושג של גיהנום זה כאילו כל שפל המדרגה, אני אצא משם, אני אצא משם כי יש לי את הרצון. לא משנה כמה פעמים נכשלתי, לא משנה כמה פעמים נפלתי, אני בסופו של דבר אצא משם. ולא משנה באיזה באר שחת אדם נמצא, חס ושלום, אדם לפעמים נמצאים, וואי. שמעתי עכשיו בחדשות כל מיני סקרים שעשו היום. כמה אנשים נופלים למעשים לא טובים. לא משנה, מוכרים את הגוף שלהם לכל מיני שטויות. אנשים מגיעים למצב של שפל, שפל המדרגה, מרגישים את זהו, אני לא יכול לצאת מפה, אני לא יכול. או שהוא מכור לדברים מסוימים, הוא כבר ממש באמת בגיהנום, מה שנקרא. אם תהיה לו השתוקקות אמיתית לצאת, הוא יצא. אבל בתנאי, שהשתוקקות הזאת תוליד מעשים. מה הכוונה? זה לא שייך שאני רק אשתוקק, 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 ואני אדבר על זה כל הזמן, אני אשתוקק, הרב, אני אשתוקק, אני מה זה משתוקק? באמת, אני מה זה רוצה, הרב? זה כמו שאני אגיד לאשתי, בינינו, כאילו. אני מה זה, מה, אני אשתדל להשתפר? אני רוצה להשתפר, רוצה להשתפר. אין בעיה, תאמין לי, תאמין! כמה זמן אבל? חודש, שנה, שנתיים, נו, מאמי, נו. אמרת לי את זה גם לפני 20 שנה, שתוקקו, שתוקקו. לא, תעשה משהו עם עצמך, אח שלי, תעשה עם עצמך משהו. אדם רוצה שזה יעבור מעצמו, אה? לא יודע מה קורה לכם, אבל לי יש כזה כלל. לפעמים אתה נמצא בעבודה ואין לך כוח. אתה עוצם את העיניים לחמש דקות. לא יודע, השעה הייתה 9, בוא נתחיל ככה. בבוקר אתה צריך לקום? השעה 6:45. עצמת את העיניים לחמש דקות? 8. סגולה כזאת. בעבודה, השעה 9:30. אתה עוצם את העיניים לחמש דקות? 9:31. לא זז, כאילו, לא. ככה זה בחיים. הזמן, כשכיף, הוא טס. ואז אתה מרגיש, וואה, לא מספיק, איזה כיף פה. כשקשה, הזמן לא זז. אבל אולי זה לטובתך. כשקשה, הזמן לא זז, לתת לך אפשרות, באמת, להשתנות. אז איך תשתנה? רשמתי עצמי כמה דברים. האחד, תנהל לעצמך יומן, קח עצמך כפרויקט עכשיו. אם אתה יכול, 3 שבועות. כל יום תעשה משהו אחד שקשה לך. משהו אחד שאתה דוחה אותו. לכל אחד יש לו דברים שלא בא לו לעשות. לא בא לו, הוא יודע שהוא צריך, ולא בא לו. עכשיו, מה הבעיה בזה? ברגע שיש לי משהו שאני צריך לעשות, ואני לא עושה, זה תופס לי אנרגיה. זה מוריד לי כוחות. אפילו שאני לא עושה כלום, עצם הידיעה, שרובץ עליי משהו, אפילו מחקרים מראים, אפילו מיילים שלא פתחתי, בסדר? סתם, הדברים שאתה יודע שאתה צריך לטפל בהם, אפילו דברים לא משהו. עצם שאני יודע, יש לי משהו שאני צריך לעשות, אין לי כוח כבר, אני נהיה עייף. תעשה כל יום דבר אחד שלא בא לך.
למה אני מאחד את זה? א', זה ייתן לך כוחות. כי ברגע שנפטרת מדבר אחד שאתה צריך לעשות, פתאום אתה מרגיש כאילו יותר קל. יותר כאילו, וואלה, אני משוחרר. מצד אחד. מצד שני, שליטה עצמית, דיברנו על זה פעם, זה כמו שריר. כל פעם שאתה מתגבר על משהו, השריר הזה מתחזק. יש לך יותר יכולת להתגבר לעוד דברים. כל יום תעשה משהו אחד שלא בא לך. העצה הטובה, על הבוקר תאכל את הצפרדע. אתה מכיר את הביטוי הזה? מה זה נקרא לאכול את הצפרדע? צפרדע זה דבר שלא בא לך לאכול אותו בינינו. גם אם אתה לא יהודי נראה לי, זה לא... אלא אם כן זה בזה מרק, פטריות, לא יודע... צפרדע זה כאילו איך, איך. תאכל את הצפרדע על הבוקר. את הדבר שהכי לא בא לך, תעשה אותו ראשון. אחרת אתה תדחה את זה עד ימות משיח. ואחרי. ועוד פעם, זה קרומל רובץ לך פה. קרומל מחליש אותך. אל תדחה את זה. ופרשת ויקהל, שמדברים על הבניין של המשכן, אז התורה מביאה שם את הנשיאים. נשיאים. והנשיאים התעכבו מלהביא את התרומה למשכן. ולכן הורידו להם יוד. הורידו להם יוד. כתוב בתורה, והנשיאם. לא הנשיאים, הנשיאם. עכשיו, התורה לא סתם כאילו... התחצבת, נוריד לך איזה אות. יאללה. זה לא עובד ככה. אם מורידים אות, פירוש דבר שזה שהוא כמו סמל לדורות. תלמד. אם תתעכב, תתעצל, אתה מפסיד. עד כדי כך שאדמור מגור אמר, למה דווקא את האות יוד? כי כל המהות של היהודי זה זריזות. אנחנו רואים את היוד, יוד כאילו יוד, יוד, יהודי כאילו. רואים את היוד, אתה לא מבין מה זה יהודי בכלל. יהודי זה כל מה להיות, אתה מבין כאה, אתה תראה לבד. רוב, תלך כל מיני, לא יודע מה, מפגשים של סטארט-אפים, של רעיונות חדשים, אפליקציות, איזה המצאות יש. אני אומר לך, אתה לא מאמין. ותראה, היהודים כובשים עולם, אני אומר לך. כובשים עולם, זה עניין של זמן. לא, אנחנו ממציאים, יש לנו... 22% הרי מחתני פרס נובל הם יהודים. כל פעם, בכל שנה, 22%. יחסית לכמות שלנו באוכלוסייה זה אבסורד הרי. אנחנו 0.2% באוכלוסייה, אפילו לא 0.5%. חתני פרס נובל, 22% ומעלה. איפה ההיגיון לכאורה? שוב פעם, יהודי זה זריזות. תעשה, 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 תעשה. כל חתן פרס נובל אני חותם לך, הוא נכשל מיליון פעמים. מיליון פעמים עד שהוא עלה על איזה רעיון. תמשיך לעבוד. זו העבודה שלנו. אז ממילא, תאכל את הצפרדע לבוקר. תדאג שיש סדר סביבך. אני אומר את זה לעצמי, לא אליכם. אני מה זה בלגניסט? אני יכול לשבת בתוך מזבלת חיריה ולכאורה להיות מרוכז. אני אומר בכוונה לכאורה. כי שוב, מחקרים מראים, ככל שיהיה לך סדר יותר, הראש שלך יותר מפוקסס. ככל שיש יותר בלגן סביבך, אתה מבולגן. אתה לא שם לב, אתה מבולגן. תעשה רשימה של דברים. רשימה, מה אתה צריך לעשות היום? מה אתה צריך לעשות היום? רשימה. הדבר החשוב ביותר, ההכרחי ביותר, אחרי זה הפחות חשובים. אל תבזבז זמן, אתה מבזבז המון זמן בחיים שלך. ככה אתה יכול להתקדם. אכן סתם תדעו, על פי אצל הדתיים, חרדים, החתן מקבל, האירוסין, הוא מקבל שעון זהב. ככה נוהגים. לא חייבים, יש גם בית. אבל כאילו שעון זהב, שעון זהב, זה כאילו בדרך כלל. האישה מקבלת תכשיטים כאילו, והוא שעון זהב. למה שעון זהב? אחד הרעיונות, ללמד אותו, time is money. זמן זה זהב. אל תבזבז את הזמן שלך. זהב, זמן זה זהב. תנצל את החיים שלך. אל תדחה ואל תמרח את הזמן שלך. ואנחנו אוהבים לדחות כי אנחנו מפחדים מכישלונות. אני מפחד שאין לי כוח לעבוד, כמו שקראנו בהתחלה. ולכן השתוקקות זה דבר אחד מצד אחד, מצד שני, תתחיל לעבוד. על מה לעבוד? בסדר, אני אתחיל לעבוד. רק הבעיה שבדרך תתקל עם אנשים שיפריעו לך. 100%, לא רוצה לאחל לכם. אתה תתקל באנשים שיפריעו לך. איך מתמודדים אנשים קצת שיעצבנו אותך? או בזמנים בעייתיים. תקשיב טוב. אני קורא לכם עכשיו, אחד המקובלים בדור הקודם קראו לו הבן איש חי. רבני יוסף חיים מבגדד. זכר צדיק קדוש לברכה. הוא כותב בספר שלו בפרשת וירא, שנה שנייה. הוא אומר ככה, בקבלת שבת, מי שהפעם קבלת שבת יודע, אנחנו אומרים שלוש פעמים, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה. למה שלוש פעמים? בואי מאמי, בואי. כאילו לא צריך בואי קלה, בואי קלה. אז זה כאילו לזכות לחתונה, בואי, בואי. זאת השם.
הוא אומר ככה, בוי, זה אותה גימטריה של, של המילה אהבה. בוי זה 13, גימטריה זה 13. הוא אומר, כי בערב שבת אנחנו רוצים להתחזק באהבה בשלוש רמות. במחשבה, בדיבור ובמעשה. אנחנו אומרים, בואי, בואי, שלוש פעמים להכניס לראש אהבה. רמז אומר, כי לעת אתה צריך להתקשר באהבה. ולהתרחק מן השנאה והמחלוקת. למה? הוא מביא אחד המקובלים הנוסף, אחידה, גם אחד מהפוסקים הגדולים, שכותב ככה, כעלות המנחה בערב שבת, הנה הוא עת מסוכן למחלוקת בין איש לאשתו. תדע לך, ערב שבת, זמן מאוד מאוד מסוכן למחלוקת בין איש לאשתו, בין בני הבית. והסיטרה אחרה, תכף נבין מה זה הדבר הזה, תורחת הרבה לחרחי ריב. עכשיו פה היהדות זורקת אותנו לעולמות מקבילים, מה שנקרא. יש ישויות, אני לא יודע איך להגדיר את זה אפילו, אני אומר לך את האמת. ישות רוחנית, שכביכול אנחנו מכירים אותו בהגדרה השטן, יצר הרע, סיטרה אחרה, זה אותו אחד, זה אותו ישות עם מלא שמו. שלא ניפגש. אבל הסיטרה אחת תורחת הרבה לחרחי ריב. והאיש הירא, מי שבאמת חושש קצת, יחוף את יצרו, תשמור על עצמך, שלא יעורר שום מחלוקת והקפדה, עד הרבה יבקש שלום. תיזהר. עכשיו, למה דווקא בערב שבת? למה דווקא הסיטרה אחת באה בערב שבת? שתבוא, לא יודע מה. תבוא בלילה שאני אשם. למה לא מפריע לי בערב שבת? תלמדו כלל. יש שלושה זמנים שהם מה שנקרא מוחקים לך את כל השטויות שעשית. זה בסוף תמיד. ערב שבת, סוף השבוע, ערב ראש חודש, סוף החודש, וערב ראש השנה, סוף השנה. זה זמנים שכמו נגיד חיסול, סוף עונה, יאללה, קחו, יאללה, אנחנו סוגרים את החנות, ניקוי בעדפים, אני לא יודע מה איך לקרוא לזה, ספירת מלאי. אז ביום האחרון זה תמיד זמן שכאילו יאללה, סוגרים חשבונות, טיק, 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 עכשיו זה זמן טוב. היצרה יודע את זה, דווקא אז הוא משפיע. עבורנו ללמוד, תקשיב טוב. תמיד שיש זמן מסוגל, לא יודע, או שאתה הולך לקבל איזה הלאה, או איזה משהו טוב, אותו עשית רעך, בא להפריע עכשיו. זאת אומרת, אתה מרגיש, אתה מרגיש, אם אתה מרגיש משהו שהתלבש עליך, תדע, זה זמן טוב. זה זמן מסוגל, לכן הוא בא להפריע דווקא עכשיו. והנה אומר, כל אדם העושה קטטה או מריבה עם אשתו או בניו וכדומה, ודאי נראה לו שהדין עמו. בוא תלמד. אדם שרב עם השני, בטוח שהוא צודק. בטוח שהוא צודק. הדין עמו, וראוי לריב על המכשלה שיצאה מתחת ידם מענייני הבית. הוא מדבר על ענייני הבית כרגע, נגיד הבעל כועס על אשתו, לא משנה, אישה על בעלה, לא משנה, אבל הם עשו משהו לא טוב. ואז הוא מתחיל לחוס, למה זה ככה? איפה הדברים? למה לא זה? מצוין. הוא אומר, בטוח שהוא צודק. מה הבעיה? זה התפקיד שלו. או שלא, לא יודע. אמרת לך, אני התחתנתי עם אישה, ברוך השם, תמיד כדאי לך לעשות את זה גם. שהיא תלך בדרך של תורה. רק דרך של תורה. תורה לבשל, תורה לחבס, תורה לדבר. סתם, סתם. ואז אומר הרב, אך באמת, מי שיש לו מוח בקודקודו, יבין שאם יצא מכשול תחת ידם, בסדר? הם עשו טעות. אותו בן אדם, אותה אישה, אותו בעל. איננו נעשה מאיתם. אתה יודע לך, עזוב אותם עכשיו. ואין זה מייסי ידיהם, אלא מעשה שטן כדי לחרחר ריב ומדון. אומר לך, היצר, ההתלבש עליהם, וגרם לי לעשות את השטות הזאת. ואתה כועס עליהם כאילו זה הם עשו. זה לא הם, זה ההוא. ואם השטן עומד כנגד האישה או בני הבית, ומכשילם בענייני הבית, וכי אדם יוכל להילחם השטן, אתה ראית מישהו כאילו בא, בוא, בוא, בוא. חס ושלום. זה מלאך, לא בא לי לפגש איתו, לא בלילה, לא ביום. מי יכול לומר יכולתי וניצחתיו? ולכן, מהרב, כל איש מבין, יראה איזה מכשול או חיסרון לענייני הבית, לא ישים אשמה על אשתו ולא על בעלה, אלא ייתן לי בו את ההתנצלות הזאת שכתבנו כאן, ואז ישתוק ולא יריב איתם. ויהיה לו טוב, לא יתכעס, וטוב לו בעולם הזה ובעולם הבא. איך אתה מתמודד עם אנשים בעייתיים? אז הוא אומר פה, הנה, אתן לך דוגמה. אתה רוצה לזכות לילדים צדיקים? אתה רוצה לזכות לפרנסה? לא יודע, אולי צריך להגיד לך, אתה רוצה להפסיד חס ושלום? בהתאם למה שדיברנו. אז הוא מביא את הגמרא מסכת נדרים, שאולי אתם מכירים את הגמרא הזאת. הגמרא שספר את הזוג שהתחתן, הוא הגיע מעיראק, מבבל, אבל לא עיראקי, הוא מדבר ארמית. פעם בבבל הוא מדבר ארמית.
התחתן עם בחורה ישראלית. צועה ברית חמודה וזה, יאללה. אבל היא מדברת עברית, הוא עיראקית. היא כאילו בבלית, ארמית. אז יום אחד, אחרי החתונה, היא אומרת לו, מה אתה שאני אבשל לך? אז אמרה, אני רוצה שתעשי לי טרי טורפי. נחזר מהעבודה, טרי טורפי. פירוש, טרי זה שניים, טורפי עדשים. מה הוא התכוון? תעשי לי, זה מרק עדשים טעים. ירוק, טעים. כן, תעשי לי שתי צלחות, כאילו... האיש, תדע את המקסימום שלנו, אוקיי? חזר מהעבודה, הכינה לו צלחת יפה עם שני עדשים. מה שביקשת, קיבלת. עכשיו, מה הוא לא התעצבן עליה? כאילו, מה את עושה? מה את עושה? אני ביקשתי שני עדשים? חס ושלום. אמר לה, תעשי לי הרבה, אוקיי? הרבה, תעשי לי הרבה. חזר למחרת מהעבודה, היא קנתה סירים מיוחדים של גולני. לא יודע, כאילו... סירים גדודים, חטיבתיים עכשיו. ואז עם מנוף שהופך אותם ככה. ההוא ראה את הכמות, זהו, יצא לו חשק מלחיות בכלל. רק הריח, אתה יודע, זהו, זה ילווה אותו כל חייו עכשיו. תאכל את זה, בל תשחית אותו, לא יודע. אז הוא ראה שבישול זה לא הקטע שלה, אז אמר לה, ממי, בואי, עזבי, בואו, אני רואה שזה לא, בלי להעליב. אבל לא, לא, יצא לי קצת החשק. אם אפשר מחר, תראה בוציני. בוציני זה אבטיחים. אז הוא הלך על משהו בטוח. שניים זה שניים, אין מה לטעות פה. והבטיח לא צריך לבשל. אז היא לא עושה עוד הרבה או מעט, זה אין פה מה לטעות. אני ראיתי שאצל היפנים, אתה ראיתי את זה? שהיפנים הרי, היה להם בעיה עם הבטיחים העגולים. כי זה לא מסתדר העגול הזה, זה לא מסתדר לא במקרר, זה לא, אתה מבין, אתה מסתובב זה ככה כמו איזה כדורגלן. או, לא יודע, זה לא הסתדר להם, גם בחנויות לא היה מקום, אז הם לא יודעים מה לעשות. אז מה הם עשו? הם המציאו אבטיח מרובע. אבטיח מרובע. עכשיו, תבין איזה, הדבר הזה עולה עכשיו, מה זה גימיק? זה א', עולה הרבה יותר מהבטיח הרגיל. אני הייתי פעם אחרונה, זה עלה 80 דולר, משהו כמו 340 שקל, לא יודע כמה, משהו כזה. אבטיח! אבל זה מאוד דיבר אליי, אתה יודע? כי אם אתה נתקל באיזה בעיה, ואתה רגיל, אבטיח זה הגרון, מה, אין מה לעשות, זה מה, זה לא קונה אבטיח. לא, נתקלת בבעיה, תהיה יצירתי. תחשוב איך אני פותר אותה. אל תרים ידיים ישר, זה, הגול זה הגול, מה אתה רוצה? מה אפשר לעשות יותר מזה? לא, האמת זה נראה מכוער, נראה, זה ממש לא נראה מזמין. איך אפשר, איך אפשר לבדוק עם זה? כאילו, אה? הייתה בזה בחורה, אמרה לי, הרב, חבל שאי אפשר לבדוק בחורים כמו אבטיח. שתי דפיקות בראש, לראות אם הוא בשל או לא. אבל, מה, איך הם עושים את זה פה? לא יודע, טוב, לא משנה, אבל... אמר לה, תביא לי טרי בוציני, טרי בוציני. פה אין מה לטעות. רק מה, היא אמרה, אני הולך לבטוח עכשיו, פתחה מילון. במילון היא ראתה, בוציני זה נרות. לכן רבי שמעון בר יוחאי בזוהר נקרא בוצינה קדישה, הנר הקדוש. טוב, הוא ביקש שני נרות, אולי הוא מתכנן להביא איזה משהו סיני. אני רק דואגת לאווירה, הוא דואגת לאוכל. טוב, הלכה לחנות, תביא לי טרי בוציני. עכשיו, כשאתה בא לחנות טרי בוציני, אז הוא לא נתך שני נרות חנוכה קטנים. שני נרות, מה זה שני נרות? נרות נשמה. הביא לה כל נר נר, מלמיליון. טוב, הוא חוזר הביתה, שם לו שני הנרות, בוציני. אז הוא לא רצה לאבד שליטה לגמרי. אמר לה, אתה בוציני, אין את זריקית, זה על הבבא! בלי הצבים, אבל כאילו... עכשיו, מה זה בבא? בבא זה דלת, כאילו. זריקית זה החוצה. אבל לי, כאילו, יש בעלות תשובה מתלהבות. כל מילה שאתה אומר, מקשרות לדעת ישר. כאילו, כל דבר כאילו זה אסוציאציה של דעת, כאילו, וואו, בבא. יו, הבבא סלי בטח, יו! בא לי בחלום, הרב, חבל על הזמן, כמה פעם בא לי בחלום. באותה תקופה, היה אחד התנאים קולו בבא בן בוטה. צדיק יסוד עולם. האיש אמר לזרוק את זה לבבא. זרוק את זה לבבא. לוקחת שני הנרות, ושוב, זה נרות נשמה, בלי עין הרע. אולי שבועים אפילו, אתה יודע, זה ככה, יש לזה משקל. הגיע לבית הדין, הרב קודש קודשי, יושב ככה עם הטלית עליו. לקח את הנר לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה. לעשות רצון בעלי, לעשות רצון קוני. שגר את הראשון. אתה רואה את הנר? עכשיו הרב עסוק בענייני ברומו של עולם. הרב התחיל לראות תלת מימד. עוד לפני שהוא הבין מה קרה, והיא נועמה. השם עלינו מעשה ידי נקוננה, עלינו מעשה ידי נקוננו. אתה מבין, חביבי?
כמו מגלן, שמה עליו איזה... פוף! נר השני בעקבותיו, לא, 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 כבר מתביית על החום של הנר הראשון. ישר, פוף! תמיד עכשיו, אנחנו מדברים על תקופה של תנאים. הרב יכל להגיד שם קדוש אחד, והיא הייתה הולכת עם הציפורים. הרב לא קורא לה, בואי שנייה. במילים שלנו, כאילו, מה נסגר את האחרותי, כאילו? מה? ככה מושכים צומיה, מה קרה? הוא אומר לה, מה? אז כמענו, לא, חס שלום. זה רב של ימינו, זה הסגנון. הוא אומר לה, מה עשית? אז היא הסבירה לו, הבעלי אמר לי, לזרוק את הנרות, על הבבא. הרב שמע את התמימות שלה, וראה שהיא אמיתית, מה שנראה, היא לא איזה... לא יודע, כונפה אחת שזה, היא בחורה טובה, רק אתה יודע, היא לא מכירה את השפה, היא השתדלה לעשות מה שהוא אמר. ברך אותה. יהי רצון שלך שני ילדים צדיקים כמו בבא בן בוטה. הגמרא אומרת שהיא זכתה. היא זכתה. היא זכתה מכיוון שא', גם בעלה, היא אמרה לי זכותו. תשמע, אחרי שני עדשים, אני לא יודע אם הוא נשאר ונשוי עדיין, זה לא יודע, זה... עודים, לא יודע, אתה רואה שהיא לא בדיוק בקצב, מה שנקרא, לא יודע. שחרר אותה, לא יודע. סתם, חס ושלום. אבל אני אומר את זה לעצמי, כי אדם מרגיש חסר אוני לפעמים. מרגיש חסר אוני, ו... איזה מורה שאלה תלמיד לך, תגיד לי, אבא שלך עזר לך בשיעורי בית? מה, לא, עשה את זה לבד. אין לך כוח להתמודד, אתה יודע, יאללה, שמישהו אחר יעזור לי, חלס, אני לא מצליח להתמודד. ואז מסיים הרב, הוא אומר ככה, תקשיבו טוב עכשיו. כמה אדם באמת צריך לא להקפיד, לא להתעצבן. כף חיים פלאג'י, זה אחד מהפוסקים, הוא אומר ככה, ואנוכי מוסיף על דבריו, שאני הגבר ראה בעיניי, אני אומר לך, אני ראיתי, אומר הרב, שבכל בית, חס ושלום, שהייתה מחלוקת בערב שבת, או בליל שבת, היה בדוק ומנוסה, כי ראה נגד פניהם, חס ושלום, ולא יצאו נקיים באותו שבוע מאיזה מקרה רע. תבדקו, אומר. בית שהיה בו ריב, היה בלגן עם אחרי זה. עכשיו, תירגעו, זה לפני הרבה שנים נכתב. עלינו מרחמים. אבל מבחינתנו, תזכור את זה. תזכור שברור שיש אנשים שמעצבנים אותנו. בסדר? ברור שיש אנשים קשים. איך להתמודד איתם? כמה דברים בקצרה. א', תגיד לעצמך, ככה הם. ככה הם. זה, תירגע. ככה הם. כי לא הם מפריעים לך, תדע לך. לא אנשים שמעצבנים אותם מפריעים לך. מפריעה לך התגובה שלך. אתה לא מסתדר איתם. הם מעצבנים אותך, אין לי בעיה. אבל הבעיה הם לא עם העצבים שלהם או עם התנהגות שלהם, כי אם זה היה שכן, לא היה אכפת לך. אתה, התגובה שלך מעצבנת אותך. בצדק, אין לי בעיה, לא אומר שאתה לא צודק. רק אני אומר שתנסה לעזוב אותם. תתמקד בעצמך עכשיו. ככה הם, נקודה, ככה הם. א', ב', תגיד לעצמך, זה לא כל כך נורא. אל תנפח, חמוד שלי, אל תנפח. אני מדבר על עצמי, בסדר? בדרך כלל אני קורא משהו, אתה ישר, אני מסלים מהכל, אני עושה מהכל, אני לא יודע איפה נמצא היום, וזהו. הולך לישון באוטו. סתם, חס ושלום, לא אני, אבל... אל תנפח, אל תנפח, אתה עושה מזבוב פיל. תקשיב לי טוב. זה לא זבוב, הרב! אני אומר לך זה זבוב. תצא מעצמך, תקשיב לעצמך, או תחשוב חבר אומר לך את זה. מה היית אומר לחבר שלך? זה היה עבדך, מה אתה מצבן את עצבן? זה היה עבדך. אל תעשה מזה, זה לא כזה נורא, זה לא כזה נורא. תגיד לעצמך שהם סובלים. אם הם מתנהגים ככה, אני אומר לך שלא טוב להם. הם סובלים בעצמם. במקום להתעצבן עליהם, כאילו הם עשו את זה בכוונה, במזיד, עם כל ה... הם סובלים, בסדר? הם סובלים. תנסה לחפש גם יתרונות במצב הזה. יתרונות. סך הכל, על פי היהדות, אתה מקפל כפרת עוונות. כל פעם מישהו יורד עליך, פוגע בך, זה כפרת עוונות, תירגע, אתה זוכה עכשיו למחיקת סטיקים במס הכנסה. תגיד תודה. תכתוב לעצמך את כל הטובות שאותו בן אדם עשה לך. אם תהיה אמיתי, הוא עשה לך גם הרבה טובות. תבדוק, לא משנה מי זה, יכול להיות הבוס בעבודה אפילו, לא משנה מישהו, הוא עושה לך טובות גם. תכתוב לעצמך מצד שני מה אתה מפסיד בזה שאתה מתעצבן. מה אתה מפסיד? אתה יכול לאבד הכל, הכל אני ממך. חס ושלום, הכל. תדבר עם עצמך. אתה מסוגל, אחי, קטן עליך. ובסוף, תגמול. אם עמדת בניסיון, לך תשפר את עצמך. לך נהיה צריך איזה פלאפל,
תחגוג. או כנס. אם צעקת, חס ושלום, התפרצת, שלם. שים בצד באיזה צדקה, איזה 100 שקל, שיכאב לך קצת, כן. מצוין. לכן הדבר האחרון, זה באמת לזכור את זה. שהיה פעם איזה ילד אחד שהלך עם הרב שלו, והם עברו ליד משפחה שעשו על האש. אז שני בני משפחה התחילו לריב. תראה, צועקים אחד על השני, כשעומדים אחד מול השני, כאילו, אתה מכיר את זה? כאילו, עוד רגע זה יהיה, אבל זה כמה דקות לפני כן, כאילו, ומתקרבים, אז התלמיד שאל את הרב, הרב, למה הם צועקים? כאילו, הם אחד ליד השני, מה הם צועקים? ויש להם בעוד שמיעה, כאילו, למה הם צועקים? אמר לו הרב, שיש פסוק. הפסוק אומר, כמים הפנים אל הפנים, כך לב האדם אל האדם. מה הכוונה? כמו שאתה עומד מעל שלולית, אתה רואה את עצמך בשלולית. אבל אם אתה עומד מרחוק, ואתה גבוה, אז אתה נראה מאוד גדול במים. ככל שאתה מתקרב למים ואתה מקטין את עצמך, א', אתה יותר מתקרב לדמות שלך, ב', אני אהיה יותר קטן. אם אתה רוצה להתקרב למישהו, תקטין את עצמך קצת, תקטין. כשאתה גדול, אתה מרוחק ממנו. כמים הפנים אל הפנים, כך לב האדם אל אדם. כמו שאם אתה רוצה להתקרב למים, אתה מוריד את עצמך, אתה משפיל את עצמך כביכול, תקטין את עצמך, אתה תתקרב לבן אדם. כשכועסים, אז כל אחד מאוד מתנפח. אתה מאוד גדול, אתה מאוד מרוחק מהשני, למרות שפיזית אתה קרוב אליו. אז תודעתית, כאילו אנחנו כל כך רחוקים, אנחנו צועקים אחד לשני. ואני אומר לכם, אנשים לפעמים, על האנשים הכי קרובים אליהם, ויש את הסיפור המאוד ידוע, נסתם מכירים אותו, שהיה זוג הורים, ילד בן 4. הסבא היה גר איתם. הסבא היה חולה במחלה של פרקינסון, היה רועד כל הזמן. אז היה נשפח לו כל דבר שהוא אוכל, היה שובר צלחות לפעמים בטעות. וההורים כבר נמאס להם, נמאס להם. אז הבן שלו אמר, די, אני לא אוכל כבר, לא כל מה אני צריך לנקות אחריו, הבגדים כל שנייה לחבס אותם, אני נמאס לי מזה. אז סידרו לסבא שיוכל באיזה פינה, שילכלך שם בפינה, לא בא לא לשטיח, לא לזה, די, שיוכל בפינה. סידרו לשולחן, הביאו לו קערה של עץ כדי שהוא לא ישבור, ושיוכל שם לבד, די, אין לנו כוח לזה. הבן בן 4 ראה את זה. ומדי פעם מסתכל ככה לסבא, הוא היה רואה את הסבא עם עיניים אדומות ככה. אז יום אחד האבא רואה את הבן שלו, את הילד בן 4 משחק בסלון עם איזשהו משהו מעץ. אז האבא שואל אותו, אבא, מה אתה משחק פה עם העץ? כמו ככה איזשהו גזע של עץ, אתה מגלף אותו? אז הוא אומר, אבא, אני מכין לך ולאמא גם קערות, כשאתם תהיו מבוגרים, אני אוכל לתת לכם גם. האבא שמע את זה כמו חץ. החזירו את הסבא, שישפוך מה שהוא רוצה לשפוך. לצערנו הרב, אדם לא מתעורר עד שלא חוטף איזו סתירה, שקצת מעוררת אותו. ואז הוא קולט שאנשים הכי קרובים אליו, גלגל חוזר בעולם. ומה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. אז מצד אחד, טבע האדם להיות עצוב. אם לא נעשה משהו, לא נצא מזה. מצד שני, להיות זריז זה חלק מהעבודה, לעשות, לעבוד, לפעול, להשתוקק, אבל עם מעשים. אם אתה נתקל עם אנשים קשים, תחפש את כל הפתרונות בעולם, לא להתעצבן. כי בסופו של דבר גם אנחנו מפסידים מזה. ואם נתאפק או נתגבר, מי יודע, אולי יתקיים בנו. אני ואתה נשנה את העולם. אז תודה רבה להקשבה, שלום שבת שלום.